אז אנחנו באמת רוצים להתעסק בנושא שנקרא עבודה בחודש אלול, אבל צריך להוציא מזה פה יסודות חשובים בעזרת השם. אם מישהו רואה איזה דף ככה כתוב בעת, יביא לנו אותו. אז אנחנו מברכים, מגיעים לראש השנה ומברכים אשר קירשנו במצוותיו וציוונו לשמוע קול שופר. אם מישהו יוצא לו שם איזה דף כתוב, יביא לנו אותו. יפה. והשאלה, אם אנחנו אומרים למה מברכים לשמוע קול שופר ולא לתקוע, למה לשמוע ולא לתקוע? בכלל, למה בכלל מתחילים את השופר מראש חודש אלול? זה השאלה הגדולה, אבל בעזרת השם. או, אז מאיפה אנחנו לומדים את העניין הזה של תקיע שופר? משה רבנו, אומר הטור, תניה בפרקי רבי אליעזר, בראש חודש אלול, הנה יחלקו לך שם תכף לך מספיר, בראש חודש אלול אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עלה עיני הערה, שאז עלה לקבל, או, בדיוק, לוחות האחרונות, כן? והעבירו שופר במחנה, משה עלה להר שלא יטעו עוד אחר עבודת גילולים, והקדוש ברוך הוא התעלה באותו שופר שנאמר עלה אלוקים בתרועה, לכן התקינו חזל שיהיו תוקים בראש חודש אלול בכל שנה ושנה, כל החודש, כדי להזיר ישראל שיעשו בתשובה, שנאמר אם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. אז השאלה הגדולה, זה לא מתחדש באמת בחודש אלול, ואיזה הבנות מתחדשות בחודש אלול? לכאורה תשובה צריך לעשות כל השנה, לכאורה צריך לעשות תשובה כל השנה, כל השנה כולה, צריך להבין מה מתחדש. אז מה אומר לנו הטור? מה קרה בראש חודש אלול? מה קרה בראש חודש אלול? משה עלה על הר סיני, ומה הסכנה שהייתה? לא, סכנה שכמו שבפעם הראשונה שהוא עלה, אז חתוך מהרגל, אולי גם בפעם השנייה נגיע לאותה הבעיה. ולכן היה צריך לתקוע בשופר כדי להזהיר אותם שלא יטעו יותר אחרי עבודה זרה. יפה, אבל אחרי זה מה כתוב? כן? לכן התקינו חזל, זאת אומרת, כל זמן, אנחנו בהרבה מאוד מהשיעורים האלה, אנחנו נראה שגם כשנגיע לחנוכה ולפסח, שיש סגולה בזמן. וצריך להבין מה הסגולה שנמצאת בחודש, שנמצאת בחודש אלול. אז אומרים, תשמע, בהיסטוריה יש לנו סיפור היסטורי, שמשה רבנו עולה להר בראש חודש אלול לקבל לוחות שניות, ואז יעבדו חמים, ואז יש לנו סכנה כל אחד שיכנס פה, סגל ויראה אחרי להבינו, כל אחד שיגיע, יפה. אז יש לנו פה שתי פסוקים. פסוק אחד, שמשה רבנו עלה אל ההר, וכולם הזימו אותם שלא לטעות יותר, או ביוסף הצדיק, שלא לטעות יותר אחרי עבודה זרה. מה כתוב אחרי זה? אם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרד. וצריך להבין מה מיוחד. יש לנו פה מטלות נפלאות שמקבלים אותם בחודש אלול. מבצע. חודש אלול מגיע, מבצע. אל גמר המלאי. צריך להבין מה המבצע שעומד בידינו. ואני מקווה שאנחנו נצא מהשיעור הזה עם תובנה מאוד מאוד חשובה לעבודת השם שלנו באופן כללי. אז למה אנחנו צריכים שתי פסוקים? גם פסוק עלה אל ההר להזהיר אותם שלא יטעו יותר אחרי עבודה זרה, אבל גם פסוק אחר, אם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו. שואל הבית יוסף, בית יוסף בשיעור אמונה, איכא למידע כי יש להקשות שכבר הביא ראיה משופר שתקעו במדבר. ולמה עוד להביא ראייה מאם יתקע שופר בעיר? יש לומר, משום דאיכא למידע, קודם כל קושיית הבית יוסף. מקשה הבית יוסף, למה אתה מביא לי גם פסוק של אם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, אחרי שכבר הבאת לי את הפסוק שמשה רבנו עלה להר להזהיר את המשרד שלא יטעו יותר חבוד עזרה. מתרץ הבית יוסף, יש לומר, משום דאיכא למידע, דאף על פי שעל ידי שופר נמנעו ישראל במדבר מלאכתו, אינו מפני שהשופר מיוחד לכך, דהו הדין אם היו מעבירים כרוז, היו נמנעים על ידו מלאכתו. לכך הביא מאם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, דמשמע שכל השופר גורם להחליד האדם מפחד השם ומהדר גאונו. מה תרצה בית יוסף? מי יצליח להבין מה שקראנו? מה תרצה בית יוסף ברבותיי? סברי מרנן, לחיים, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
מאיר שלום בכבוד, כן. תראה, שהפסוק השני בא להסביר לנו כאילו שכל השופר הוא זה שהכריע לדם ולא סתם כרוז. או, השאלה מה זה שופר? האם שופר זה כמו הזקה, אתם יודעים שעשו עכשיו בבית הספר, ואז המלחמה, יש, לא, יש ככה אמבולנסים שהצליחו, התחילו עם רעש כזה, אבל אנשים לא מפנים את הדרך, זה לא עושה רעש של לחץ, ולא רוצים לחץ את האנשים. אז שינו את הרעש של האמבולנס. השאלה אם הקוד של השופר, מוריי ורבותיי, זה כמו הקוד של האמבולנסים. זאת אומרת שזה לא משהו באמת מהותי. יכלו הרי באותה מידה להגיד, איזה כיף, טילים נופלים, וכולם ירוצו למרחב עם המוגן. אז הם טו... השאלה, האם הקוד של השופר יש בו משהו באמת שהוא גורם לבן אדם לאיזשהו משהו, או שזה סתם, כי לכאורה לפי הפסוק הראשון, היה צריך לעשות איזשהו סימן. משה רבנו עולה להר, היה לנו מפחדים, אבל פעם ראשונה שמשה רבנו עולה להר, עשו את העגל. פעם שנייה שעולה להר, אנחנו מפחדים ש... איך אומרים, כשאתה חוזר למקום האירוע, פוסט טראומה, תנו לעשות את אותה בעיה. עוד פעם משה רבנו יעלה להר, כולם ישאלו איפה משה, איפה משה, יבוא השטן יגיד, משה רבנו נעלה, יעשו את פעם כל הזה, לכן תקעו בשופר, תדעו לכם, שמשה רבנו עולה לקבל לוחות שניות, אל תעשו פדיחות כמו הפעם הראשונה. אז אם היינו רואים את הפסוק של צלף ערב במדבר, היינו חושבים ששופר זה כמו איזשהו כרוז. יקורנו, יקורנו, חודש אלול, תראו לכם במקום שופר, קודם נמצא בתפילה, הגבה ידפק. חבר'ה, חודש אלול, עוד מעט ראש השנה, תתכוננו. לכן בא הפסוק השני ואומר, אם יתקע שופר בעיר והעם לא, יחרדו לומר לך, שמה? שיש משהו בכל השופר, שכל השופר הוא פותח את הלב. זה לא סתם הודעה עוד מעט ראש השנה. אתה שומע את כל השופר, וואו, משהו פה קורה. ועוד יש לומר, אז זה לכאורה תירוץ טכני. פסוק ראשון, להגיד לנו שמפסיקים, שהפסוק לא מדבר. פסוק שני, להגיד שיש פה משהו מהותי בשופר. התירוץ השני, מי רוצה לקרוא לנו את התירוץ השני? ועוד יש לומר. ועוד יש לומר, משופר מדבר. המדבר. משופר מדבר, לא למדנו אלא שהגדולים נראו מלתקוע. מלחתום. אבל עדיין אנו צריכים ללמוד שעל ידי כל שופר אדם מתעורר לו שוב בתשובה, ולכן הביא פסוק תאוי שתפקע שופר בעיר, והעם לא יחרדו. אומר הבית יוסף, זה משהו מהותי, זה לא סתם ככה שיש שתי פסוקים, אלא יש, כל השופר יש לו שתי סגולות. השופר במדבר, מה גרם להם? להפסיק לעשות עבירות. הרי יש שתי שלבים בתהליך התשובה, יש להפסיק לעשות עבירות, וזה פשוט, מעכשיו אני מפסיק, ויש דבר נוסף, מה שעם ישראל, שהשופר מה הוא עושה? השופר הוא מעורר לשוב בתשובה, כן? כי על ידי שופר המדבר רק מפסיקים לעשות עבירות. אבל יש מהלך נוסף, לא רק להפסיק לעשות עבירות, אלא מה? להתחיל לעשות תשובה. עכשיו צריך בעצם להבין מה זה, מה בעצם הנקודה הזאת. לפני שנביא את הנקודה הזאת, לא, עכשיו נביא את הנקודה, כן, לפני שתביא את הנקודה הזאת, אם יתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, זה פסוק לספר אם אני לא טועה עמוס. אם יתקע שופר בעיר והעם לא, לא יחרד. מה זה אומר? מה זה חרדה? מה זה מזכיר לכם? נפגעי חרדה, כן? היו רק כמה קצועי כאן וכמה נפגעי חרדה. מה חרדה גורם את חרדה? פחד. חרדה. כיפון. כן, זה חרדה. חרדה. לא יודע מה לעשות. אם יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, אנחנו יודעים לחשוב שחרדה מה זה? לקפוא במקום. קודם כל צריך לדעת מה היה תפקיד השופר בזמנו, וזה היה בדיוק, כמו שיש לנו עכשיו אזעקות בזמן הטילים, היה שופר מתי, טילים כנראה לא כל כך היו, אבל היה עומד הצופה על ראש המגדל, וברגע שהוא רואה שהאויב מתחיל לנוע לכיוון האזור, הוא תוקע בשופר. מה גורם הדבר הזה רבותיי? לעורר את העם, ואז מה כל אחד מהם עושים ברגע הזה ששומעים את השופר? נזהר. נזהר, מה עוד? נזהר למקלטים עוד, ושימו לב, וזה דבר חשוב, לכל אדם ואדם היה תפקיד בשגרה ותפקיד בחירום. בשגרה, ההוא מוכר עגבניות בשוק, ההוא חנות משקפיים, ההוא עובד בהייטק והוא בנגריה. אבל במילואים, הוא על הטנקים, והוא בכלל טייס קרב בחיל האוויר, והוא הירניק
ברגע שהשופר מתחיל, זאת אומרת, ראש הממשלה מתחיל את המלחמה, כל אחד יוצא מהתפקיד הפרטי שלו לתפקיד הכללי שלו. ומפה מסבירים שמעתי בשם הרב, אני חושב, עודד וולנסקי, שמה הכוונה, אם ניתקע שופר בעיר ואם לא יחרדו, זה לא חרדה של פאניקה של קיפאון, אלא להפך, מה השופר מתחזקיר לנו, מה התפקיד שלך לא רק בשגרה. נכון, בשגרה יש כל אחד המסלול שלו. מגיע ראש השנה וכל אחד צריך לשאול את עצמו, רגע, כמה אני מממש את התפקיד שלי בתוך כלל ישראל? יש את התפקיד שלי, כל אדם, חיים, הורים, ילדים, משפחה, כל אחד לפי העניין שלו, תפקיד בעבודה, כן, אתם בחור ישיבה, מה אתה צריך לעשות בתור בחור ישיבה? אבל לכל אחד, כל יהודי בעולם, יש חוץ מהתפקיד הפרטי שלו, תפקיד ששייך לעם ישראל. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, והתפקיד של עם ישראל זה שכל העולם כולו יכירו וידעו, כל יושבי תבל, כי אחד יכרע כל דרך, תשבע כל השופר. וכשנתקע השופר, זה שנייה מוציא אותך מהתפקיד מה הפרטי שלך, לשאול שנייה, מה התפקיד שלי בתוך כלל ישראל כדי להמליך את השם הזה? רק בסוגריים שחרדה זה לא פאניקה, כי היום אנשים חושבים, מגיע אלול, כן, בישיבות המוסר היו אומרים שבאלול אפילו הדגים שבים רועדים, אלול, איזה רעדה, איזה פחד. זה לא פחד כזה שאתה לא יודעים מה לעשות, איזה פחד. איזה זה משהו הרבה יותר עמוק. כמו שהצופה התוקע בשופר, כל אחד הולך למקום, יוצא מהמקום האישי למקום כללי יותר, זה אחד מהתפקידים של השופר. אבל תשובה צריך לעשות כל השנה כולה, ואנחנו רוצים להבין מה מיוחד בחודש אלול. אז אנחנו אמרנו לפי בית יוסף, מה קורה על ידי כל השופר, מה קורה שתי דברים, מה שתי דברים שקורים? אחד, שמפסיקים, נמנעים מלחתום, מפסיקים לעשות עבירות, והשני מה? שמתחילים לחזור בתשובה. עכשיו צריך להבין מה זה המתנה הזאת שנמנעו מלחתום, ואנחנו הולכים להגיע ליסוד האמוני החשוב, שזה מה שאנחנו רוצים להנחיל בשיעור הזה. בן הזה אומר, הווה רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה. מה הפשט של המשנה רבותיי? ששכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. מה הפשט של המשנה רבותיי? שמה? מה כתוב פה? תברח מהעבירה, למה? שמצווה מה? גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה. מה כוונה? מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה, שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. מה, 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 מה זה הסיפור הזה? אם אתה עושה מצווה, אתה כבר בעבירה. אז אומר לנו, נחשון, אתה עושה מצווה, אתה כבר באורות, יאללה. אתה בנית סוכר, יאללה, מוץ ארבעת המינים, אחרי זה ילך לביקום חולים, אתה כבר נכנס מה שנקרא לטרנד של מצוות. ועם עבירה, חלילה, דיברת על השון הרע, טוב, אז אחרי זה אתם גם קצת, לא יודע, עושה עוד עבירה אחרת, עוד עבירה אחרת, עוד עבירה אחרת, כי אתה כבר מה שנקרא, נכנס לשבול, נכנס לה, נכנס לאווירה. מסכימים עם השון הרע כמו שזה? כן. ואז, מה זה שכר מצווה מצווה? שהשכר הזה שעשית מצווה, מה? זה מצווה. אופה, בונוס, אתה מקבל? עוד מצווה. עשית עוד מצווה, סיימת עם ביקום חולים, הלוויה, לך לניחום אבלים. סיימת ניחום אבלים, קדימה, אם אמרה, צרוק את הזבל, וישר, אתה יורד מהזבל, בדרך לזבל משפחה, אחי, יש מטוס שאתה מקפיץ אותי לשם השם, אתה עם יד אחד עם הסכין, יד שתי עולה לאוטו, תעלה, הוא הולך שם פתאום איזה סקירה מילה, הוא כולה כבודו, ישתוק לי את הבית, קדימה, אתה משנה לי רק עם הזבל, רגע, נכון, ככה זה יוצא, ושכר עבירה, ואדם, כבר התחיל את המהלך, ואז תוך כדי זה, איך אומרים, לא הספיק לעשות עבירה אחת, וכבר, אופה, עוד, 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 כן. זה נכון, כן. אני חושב שהם מתכוונים להבין שכאילו אין מדינה עם מצווה הבאה בעבירה. כאילו זה נשמע שכאילו, אם אתה עושה מצווה, אז אתה כבר... בין הזו אומר רגע עצמא מצווה, שמצווה גוררת מצווה, והרי גוררת עבירה, אז כאילו הוא בא להגיד לכם איזה, שאין מצווה שגוררת עבירה, והעבירה שגוררת מצווה. מעניין. הוא אומר לנו מאי שלום שליטה, שלא ייתכן שאתה תעשה מצווה, אז הוא עזור אותו, לא ייתכן, תבין אותו. לא ייתכן שאתה תעשה מצווה, לא ייתכן שאתה תעשה מצווה, ומתוך זה תתגלגל לך עבירה, כי מצווה היא מגלגלת מצוות, ועבירה זה מגלגל
עבירה זה מגלגל לעבירות. ככה יצא, לא מוצאים אותו, לא נורא, אני שומע, זה חיכה כאלה, זה יותר חשוב. אה? או, יפה. עכשיו, אבל מוריי ורבותיי, צריך להגיע פה להבנה נוספת. עכשיו, בעצם נכפורה לפי הדבר הזה, מה המהות של חודש אלול, אומר לנו, אה? להכניס אותו אולי לאדם של... או, הופה! של חודש אלול זה להכניס אותנו לאיזה לוב? ללוב של מצוות. כיוון שאתה אומר שהעבירה גוררת עבירה, אז אם אתה בלוב של עבירות, מה קורה לך? מאוד מאוד קשה לצאת מה שנקרא מהמעגל הזה. כן? זה כמו מעגל הפשע, הוא כבר משפחת פשע, והטפורמה מתחיל לגנוב, ואז זה וכל האווירה. יש מעגל הקסמים, המעגל טוב. הוא סביבה טובה, ובוחר טוב, ועד הטוב מוליד עוד יותר טוב, ומסיימים עם פרויקט אחד, ומחליטים על פרויקט שונה, אחר, ואז ככה, ואתה כל הזמן רק מי, רוב של מצווה לרוב של מצווה. אבל מה אתה עושה אם אתה היית בלופ לא טוב, לופ שלילי מה שנקרא, איך אתה תעצור את הלופ הזה? אומר לנו נתנאל, זה סבולתו של חודש אלול, וזה מה שכותב לנו מרן, הרב חלה, שכשמגיע חודש אלול, מה קורה שם שלו, באמר ושם, וזהו מעלת חודש אלול, שומע טוב, שאז אינם עוד בבחינת עבירה גוררת עבירה, וניצני תשובה מתנוצצים לכל החפץ להתאחז בהם. זאת אומרת, מה ראינו לפני זה? שכשתקום בשופר אמרו משה רבנו עולה להר, אל תעשו יותר עבירות. מה זה אומר? שאנחנו נפסיק עם עבירה גוררת עבירה. הרי למה משה רבנו עולה לפעם שנייה? יודעים למה? כי הם עשו רגל בפעם הראשונה. זאת אומרת שהם היו בלוף של מה? של עבירה גוררת עבירה. ועכשיו, שמשה רבנו עולה להר, תוקעים בשופר, להגיד חבר'ה, חלאס, חלאס, אנחנו מפסיקים עם הלוף הזה שנקרא עבירה גוררת עבירה, אלא אנחנו נכנסים ללוף חדש שנקרא מצווה גוררת מצווה. ולכן זה שתי תפקידי השופר, ומה הכוונה? שיכנסו לתשובה מה שבית יוסף אמר, דבר אחד שנעים על ידי מלאכתו. דבר שני, שמתחילים עכשיו להיכנס ללוף חיובי. וזה המעלה של חודש, זה המעלה של חודש אלול. אבל אנחנו צריכים פה להגיע למעלה גבוהה יותר, למעלה עמוקה יותר, שעלולה לשנות את כל החיים שלנו. החיים שמתחלקים לשניים. עד ההוויה הזאת, לא סתם, באמת, באמת. אני חושב שכל החיים מתחלקים באמת לשתי סוגים של איך לראות את כל עבודת השם שלנו. האם בצורה של עבירה, גוררת עבירה, מצווה גוררת מצווה, שפירש נחשון, שהסכמתם על ידיו, זה נכון, זה אמיתי, אבל אולי אפשר לעלות לקומה נוספת, לא יודע אם יותר עמוקה, אבל עוד, עוד, עוד מימד שאני חושב שיכול, שיכול לעזור לנו. לכאורה, למה אנחנו עושים עבירות? למה אנחנו עושים עבירות? יצר רע, תעבוד. יצר רע, תעבוד. זאת אומרת, שמה אנחנו חושבים, באמת? אנחנו חושבים שלעשות מצוות זה נחמד, כן? שלעשות מצוות זה נחמד, אבל האמת שלעשות עבירות זה עוד יותר נחמד. זה נחמד מצוות, זה אווירה, זה נחמד, זה ממלא את הנפש, אבל עבירות אולי זה עוד יותר נחמד. ועכשיו אני רוצה שנקרא את המשנה הזאת במסכת אבות בצורה קצת שונה. הווה רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה ועבירה גוררת עבירה, ששכר מצווה, מצווה, הפירוש, שכר מצווה, זה עצם המצווה. עצם זה שעשית מצווה, זה הדבר הכי טוב והכי נפלא שאתה יכלת לחלום עליו כל החיים. ושכר, גם אם אתה לא, בוודאי שיש שכר, יש שכר, יש עולם הבא, אבל עצם זה שאתה עשית מצווה, וואו. למה זה וואו? כי זה, מה זה מצווה? מצווה מלשון מה? מצווה מלשון מה? רב וימן שליטה? מצווה מלשון מה? ציווי מלשון מה? אביאל מלשון מה? מצווה מלשון? צוותא, צוות. מצווה היא מחברת. בין מי למי? בינינו לבין הקדוש ברוך הוא יתברך. ואין דבר יותר טוב בעולם מאשר להתחבר אליו יתברך. ושכר עבירה, עבירה, מה הכוונה? אתם יודעים מה השכר על עבירה?
העונש הכי גדול שאדם יכול לקבל על עבירה, חוץ מה שיקבל עוד לעתיד לבוא וכו'. עצם זה שאתה התרחקת מהבורא התברך, זה העונש הכי כבד שאפשר להטיל עליך. עכשיו התחדש לי בדרך הדרש, שכר עבירה, עבירה זה מלשון מעבר. זה שאתה, כן, עברת מאיתו התברך, שכר עבירה מה זה? העבירה עצמה. זה שאתה התרחקת ממנו, ממנו התברך. עכשיו, בעצם, מה הבעיה שיש לנו? הבעיה שיש לנו שאנחנו לא מספיק מפנימים, מרגישים שכמה מצווה מחברת אותנו וכמה עבירה מנתקת אותנו. עד כדי כך שתשימו לב, אנחנו אומרים שנעשה ונשמע. מסביר הרב חלף מה זה נעשה ונשמע? שאדם צריך לשמוע בכל מעשה ומעשה שהוא עושה את כל התוצאות הענקיות שיש לזה. מה הכוונה? שיעור שעבר דיברנו על זה, שמה? לא משנה מה דיברנו שיעור שעבר, אבל שאדם יש לו בחירה, שאדם קובע, שאדם, כן, יש בחירה חופשית לאדם. לא רק שיש בחירה חופשית. אומר לנו מרן הרב חרל"פ, תקשיבו טוב, הקדוש ברוך הוא קבע חוק בעולם, שכל הדברים הגדולים שבעולם הם תוצאה של מה? של המעשים שלנו. אם היה לנו טוש, היינו כותבים פה על הלוח, אבל לא צריך. דע מה למעלה ממך. מה הפשט? דע מה, תדע מה למעלה ממך, עין רואה באוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אומר הנפש החיים, רבי חיים מוולוז'ין, דע מה למעלה? דע שכל מה שקורה למעלה בכל העולמות העליונים, הכל מאיפה? ממך. זה לא רק לא רק שאנחנו רואים שיש לאדם בחירה חופשית, זה לא רק זה. לא רק שיש לאדם בחירה חופשית, המעשים שלו משפיעים השפעות מאוד מאוד גדולות על כל העולמות כולם, על כל ההוויה כולם. אז מה הכוונה נעשה ונשמע? זה שאומר שאנחנו צריכים, כשאנחנו עושים מעשים, לשמוע מה התוצאות שלהם. אנחנו לא מספיק מבינים, מפנימים ומרגישים עד כמה המעשים שלנו הם מה שמכריע כמה אנחנו נהיה קרובים אליו יתברך וכמה אנחנו חס וחלילה נתרחק ממנו. אז מה זה שכר מצווה? זה המצווה עצמה. ושכר העבירה זה העבירה עצמה. עכשיו למה כל זה? למה כל זה? אנחנו נסביר פה יסוד מאוד מאוד חשוב. כי אנשים חושבים שהם יכולים לברוח מהשם יתברך. וזה הדף השני שהבאתי לכם, שהוא חשוב ושהוא קריטי מאוד, הוא שייך לפרשת ניצבים. ראה נתתי לפניכם היום, החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, אשר אנוכי מצווך היום, לעבר את השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, וכו' וכו' וכו'. העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והכללה, ובחרת בחיים, למען תחיה אתה וזריך. עכשיו תגידו לי, מי הבן אדם הטיפש, שאם נותנים לו חיים במוות, הוא יבחר במה? במוות. מה, בן אדם טיפש? אז למה בן אדם לפעמים בוחר במוות, תגידו לי? הוא חולה מת. כי הוא חולה מת. כי מה? כי הוא לא מבין שזה מוות. הוא ניתק בנעשה למשמע. הוא לא מבין שבאמת העבירה היא מרחיקה אותו, מרחיקה אותו ממקור החיים. אומר העמק דבר, הרב נפתלי צבי יהודה ברלין, שיש לו פירוש העמק דבר על התורה. תניה בספרי פרשת ראה, שמה יאמרו ישראל, הואיל ונתן לפנינו הקדוש ברוך הוא שני דרכים, דרך החיים ודרך המוות, נלך באיזה מהם שנרצה. אחר תקשיבו חבר'ה, יש לכם בחירה חופשית, או אלול בישיבה, או אלול בערי האלפים, וושינגטון, לא יודע מה, חוץ לארץ. מה? אז הוא משמע, אם אתה ביום תצא לנו בחירה, סלם תקליט רות, תלמוד לומר, ובחרת בחיים. משל, משל למה הדבר דומה? לאדם שהיה יושב בפרשת דרכים. והיו לפניו שני שבילים. אחד שתחילתו מישור וסופו קוצים, ואחד שתחילתו קוצים וסופו מישור. יש שתי דרכים. האחד נראה, מה זה מפחיד? מלא קוצים, אחרי כמה דקות שלך דרך סלולה. והשני נראה דרך סלולה, אחרי שתי דקות אתה נכנס לג'ונגל, חבל על הזמן. והיה מודיע את העוברים ושבים ואומר להם שאתם רואים שביל זה שתחילתו מישור ושתיים ושלוש פסיעות אתה מהלך במישור
ואוי ואבוי סופו לצאת בקוצים. ואתם רואים, בשביל זה שתחילתו קוצים, ושתיים ושלוש פציעות אתה מהלך בקוצים וסופו לצאת במישור. כך אמר להם משה לישראל. אתם רואים את הרשעים שהם מצליחים? בשניים ושלושה ימים מצליחים בעולם הזה, וסופם לנדוח באחרונה שנאמר כי לא תהיה אחרית לרע. אז הוא אומר שמשה רבנו בעצם אמר לעם ישראל, אתם רואים את החבר'ה הרשעים שפעמים מצליח להם, נראה שהם שמחים ומבסוטים, זה רק בהתחלה, זה רק בעולם הזה, זה רק שלושה ימים ראשונים אחרי זה, המצב שלהם בטאטה. שואל הנציב מבולוז'ין, ולכאורה המשל אינו דומה לנמשל כלל. דלפי המשל, יש פה לכאורה שתי שבילים, שלאן הם הולכים שתי השבילים האלה? לאותו מקום. רק הוא אומר, תקשיבו, אתם רוצים לקבל מן עצה באיזה דרך ללכת? השביל הזה שנראה טוב הוא בעצם גרוע, והשביל שנראה גרוע הוא בעצם טוב. למה? דבלו זה לא שייך אצל העוברים ושבים. ברור ששתי השבילים מובילים לאותו מקום. למה? כי אם הם לא מובילים לאותו מקום, מה זה משנה? אם שביל אחד מוביל לירושלים, ושביל אחד לתל אביב, ואני רוצה לירושלים, מה זה משנה אם זה קוצים או זה לא קוצים? אם אני רוצה להגיע לירושלים, למה שאני אקח את השביל שלוקח אותי לתל אביב? אז אם יש לי עצה על ידי הבן אדם שעומד, שאומר לי באיזה שביל ללכת, חייב לומר שמה? ששתי השבילים מובילים לאן? לאותו מקום. והרי בנמשל אינו כן, נכון? כי מה כתוב בנמשל? הרשעים שהם הולכים לדרך המוות, אל תחשוב שהם הולכים לדרך טובה, הם הולכים לדרך רע. אומר לנו הנציב מבולוז'ין, המשל והנמשל לא דומים. למה? המשל לכאורה הולכים לאותו מקום, ובנמשל, כשמדברים לך לרשעים, זה הולך לשתי מקומות שונים. הקושיה מובנת, זה בינך שון? כן. הסתבך שמאלה, זכינו ברב נתן אל כל הכבוד, איזה זכות. אז תשובה, אלא ביארו חז"ל בזה דבר גדול, שידקדקו בזה המקרא, ובחרת בחיים למען תחיה אתה. מה כתוב שמה? ובחרת בחיים למען תחיה אתה. אומרים לך, תקשיב, יש חיים ויש מוות, תבחר בחיים שתחיה אתה. ואם אני לא רוצה לבחור בחיים, תקשיב, יש לך רעל ויש לך סוכריות. תבחר בסוכריות כדי שאתה תאכל סוכריות. ואם אני רוצה לבחור ברעל, מה אתה רוצה? אתה נותן לי לבחור, נותן לי שתי אפשרויות, ואומר לי, תבחר בבחירה הזאת כדי שתזכה בבחירה הזאת. ואם אני לא רוצה את הבחירה הזאת, שקשה, אם אני לא רוצה בחיים, איך אתה נותן טעם שיבחר בחיים כדי שיחיה? ופה הוא אומר לנו יסוד גדול שנתן אמר לנו אותו. הוא רוצה להגיד לנו את הדבר הבא. פעם אמרו לי על איזה יישוב מסוים, שהרבה חבר'ה מה? עוזבים את הדת לצערנו בגילאי 14-15-16, אבל אמרו שבסוף הרבה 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 חוזרים. אז הוא אומר ככה, הוא אומר שבאמת בסופו של דבר, תדע לך, גם אם אדם מתחייב כרת פעם, פעמיים, שלוש, בסופו של דבר כולם יגיעו לדבקות בבורא. כל השאלה זה רק מה הם יעברו בדרך. עכשיו, למה זה כל כך חשוב הדבר הזה? כי למה אנחנו עושים עבירות? למה אנחנו עושים עבירות? כי אנחנו חושבים שאפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא. אם נגיד שהיינו עושים עבירות, באמת היה אפשר לברוח מהקדוש ברוך הוא, אז אתם יודעים מה? אולי שווה. יש לו שתי אופציות, או מצוות וגן עדן, או ואז אתה מתקרב לבורא יתברך, ברוך הוא, או עבירות וגיהנום, ואז אתה מתרחק. לפחות, אם כבר נהנית עד הסוף, אתה מתרחק לקדוש ברוך הוא, ואתה, זהו. גט קריטות עם בורא עולם. אומרת לנו התורה, תקשיב, בסוף, מישהו אמר, בסוף כולם יהיו ברסלב. כן, אבל איזה שיר כזה, בסוף כולם יהיו ברסלב. בסוף, כולם, כל הנשמות כולם, יחזרו להיות מה? דבוקות וקרובות לקדוש ברוך הוא. ולמה זה? כי לכל אחד מאיתנו יש נשמה אלוקית. וכי כל העולם כולו הוא בריאה של הקדוש ברוך הוא, ואין קיום לעולם ולא לנשמה שלנו ולא לחיים שלנו בלי חיבור עם מה? עם הקדוש ברוך הוא. ולכן אין באמת לאן לברוח. עכשיו, למה אנחנו עושים עבירות? למה אנחנו עושים עבירות? אתה שומע, מאיר שלום שליטה, למה אנחנו עושים עבירות? אורי שליטה, אתה שומע? למה אנחנו עושים עבירות? כי נדמה לנו שמה? שאפשר לברוח.
שאם נעשה עבירות, לכן כתוב במשנה מסכת אבות, ואל יבטיחך יצריך שהשאול בית מנוס לך. אתה לא מסכים, בבקשה, רב לגזיר. או, סוף סוף אחד לא מסכים, יתחיל להיות מעניין, כן. או, אבל מה אתה חושב? אתה אומר נכון, התאבות, הם נותנים לנו ענה, נותנים לנו סיפור. אבל מה יותר מזה התאבות נותנות לנו? את האשליה שכאילו... כיף להם. אבל זאת אומרת... מה? אשליה של מה? העבירות נותנות לנו אשליה שאפשר לברוח באמת מהבורא. כי בעצם כש... כן. יכול להיות גם שאני מודע לזה שאני מקבל על זה, אבל יש ושאני מקבל מהבורא, אבל אני בוחר בכיף הרגעי ובענה הרגעית. או, ודאי. זה לא איתך, זה שם. אבל ממה זה נובע? אתה מבין, מה אתה אומר? אני יודע שאני אקבל על זה עונש, אבל עכשיו שווה לי, למרות שבעתיד אני אקבל על זה מה? עונש, אבל עכשיו אני מעדיף את הטק מזומן. מזומן עכשיו מאשר צ'קים דחויים. אני רוצה עכשיו מזומן. אבל זאת אומרת, ומה היסוד שעומד מאחורי הדבר הזה? היסוד שעומד מאחורי הדבר הזה, שבעצם יש משהו טוב בלברוח מהבורא, שאפשר קצת לברוח מהבורא. אבל זה בדיוק מה שאנחנו, הפירוש השני שנתנו, שכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה. זאת אומרת, מה הבעיה, מה יצר הרע בעצם מבלבל אותנו? כאילו כמו בנמשל שיש שתי דרכים, כאילו יש שתי אפשרויות. יש לי אפשרות לאכול אוכל בריא, ויש לי, אבל, לא משנה, יש, כאילו יש שתי אופציות, כן? ואז אתה אומר, אני בוחר באופציה הלא טובה, אני יודע שאני אקבל עליה עונש, אבל אני בוחר בה כי עכשיו היא טובה. אנחנו חושבים שהעונשים שהקדוש ברוך הוא כביכול נותן לנו השכר או העונש, מה הוא, וזה נכון ברמה מסוימת, זה כאילו שמה זה עונש? אם אני עשיתי עבירה, אחרי איזה שבועיים פתאום, בום, אני מקבל איזה נמות על הראש. האם יש קשר בין העבירה לבין הנמות? לא. העונש של הקדוש ברוך הוא דומה למשהו אחר. לאדם שאוכל אוכל מה? מקולקל. אם אדם אוכל אוכל מקולקל, מה יקרה? תיקם לו הבטן, למה? זאת תוצאה ישירה, למה? כי אוכל מקולקל הוא לא טוב לנו. אנחנו חושבים, זה יצא, זה עושה לנו עבודה, כאילו שהאוכל המקולקל הוא בריא. ואז אתה אומר, תשמע, יהיה בסדר, אחרי זה נסתדר עם העונש, העיקר שאני אהיה עכשיו. אבל מה המשנה במסכת אבות אומרת לנו? שכר עבירה מה? עבירה. זאת אומרת, חוץ מהעונשים הנוספים, העונש הכי גדול מה הוא? הוא עצם זה שאתה התרחקת מהבורא. עצם המרחק הזה. העונש הכי גדול זה שבן אדם רחוק מהבורא ולא מבין ולא מרגיש כמה הוא רחוק. כמו בן אדם שאתה קורא לו את הבטן והוא לא צועק. למה? הרדימו אותו. הרדימו אותו, חותך לו את הבטן, זה לא קורא לו. כמו תראה איזה כיף, חותכים לו את הבטן והוא לא צועק. למה? שמו לו הרדמה. האם זה אומר שזה לא כואב? זה כואב מאוד. רק הוא כל כך ישן עמוק שהוא לא מרגיש את הכאב. כן? בוודאי, לנשמה זה כואב. הוא אומר לו אליה, לנשמה זה כואב. אבל אתה חושב, מי זה אתה? מי זה אתה? אתה מזהה את עצמך יותר עם הגוף מאשר עם הנשמה. זה העונש הכי גדול. העונש הכי גדול על זה שאנחנו עושים עבירה, זה זה שאנחנו מזהים את עצמנו עם הגוף ולא עם הנשמה. זה העונש הכי גדול. חוץ מהעונשים העתידיים, גיין עובד. אבל לפני זה, עצם זה שאתה מתרחק מהבורא, עצם הריחוק, עצם זה שאתה עושה עבירה, אתה עובר, אתה מתרחק, הפסדת הכל. אבל כיום אנחנו לא ברמה הזאת, מה? כיום אנחנו לא ברמה הזאת, למה? כי אנחנו תחת השפעת ההרדמה. מה תפקיד השופר? תפקיד השופר, לשמוע כל שופר, שאנחנו נשמע, כשאנחנו עושים מעשה, מה ההשפעות עלינו? אנחנו עושים מעשים ואנחנו לא רואים כמה זה משפיע. בסדר, דיברתי לשון הרע, דילגתי תפילה, לא נורא, יאללה. אנחנו לא מרגישים, זה העונש הגדול ביותר. זה העונש הגדול ביותר. עכשיו, למה? כי יש לנו איזושהי תפיסה, כאילו אפשר לברוח מהבורא. זה מה שדיברנו על הנציב מוולוז'ין. הוא אומר, אי אפשר לברוח מהבורא. בסוף, כולנו נחזור להיות דבוקים בבורא יתברך. אז למה לעשות טיול כזה ארוך בדרך?
למה להפסיד? וזה חוזר על מה שדיברנו על רב אלעזר בן דודאי לפני שבועיים. בסדר, קיבל עולם הבא, אבל מה עם עולם הזה? נכון, נזכה לעולם הבא. אבל מה עם עולם הזה? מה עם עולם הזה? אתה אומר, תשמע, בעזרת השם, שנה הבאה אני אתחזק. מעולה. ומה עם השנה? שוגע. כל רגע של חיים שאדם דבוק בבורא, אין לך עושר גדול מזה. הדבר הכי נפלא שיש בעולם זה להיות מה? קרובים לקדוש ברוך הוא. האשליה הזאת היא שאפשר לברוח מהבורא, שיש מציאות שיהיה נפרד מהבורא, היא העונש הכי גדול שבן אדם מקבל על זה שהוא עושה עבירה. שכר מצווה, עצם המצווה, ושכר עבירה, עצם העבירה. נכון, יש לזה גם תוצאות אחרי זה, אתה גם תשלם עם ריביות, אבל עכשיו, עכשיו שאתה מתרחק, בום, אתה מפסיד משהו עדים. זה לא יורן הדבר הזה. ולכן העבודה שלנו בחודש אלול היא להבין את הנקודה הזאת, להבין שאין לך דבר יותר נפלא ממה? מלהיות מחובר לקדוש ברוך הוא. נעשה ונשמע, שורש החטא מה זה? זה הניתוק בין הנעשה לבין לבין הנשלמה. אז מה יסוד התשובה? לחבר בין הנעשה לבין מה? להתחיל להבין מה כל מעשה שלנו גורם. בוא נראה קצת דברים אלה בנציב מבולוז'ין. אבל חזל פרשו, דגם מי שחייב קראת ונפשו מקולעת בכף הכלה, אינו לחלוטין חס וחלילה, שהרי ודאי אינו דומה עונש שחייב קראת אחד לחייב כמה קריטות, אלא כל קראת הוא לעת כפי משפטו, וסוף כל חייבי קריטות לשוב למכור החיים, ולא ידח ממנו נידח. ומעטה הכל הולך אל מקום אחד, ושייך העצה ובחרת בחיים, שתהיה דבוק במקור החיים, למען תחיה אתה, עכשיו, אתה תחיה עכשיו, שהרי לסוף, בעל כוחך תחיה, בסוף, ובחרת בחיים, בסוף, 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 בכל מקרה אתה תבחר בחיים, אז בוא תבחר אתה כבר עכשיו, הרי טוב שתחיה ברצונך הטוב. זאת אומרת, יצר הרע, הוא מעבר אותנו, והוא נותן לנו איזושהי אשליה, כאילו יש באמת אפשרות לברוח מהבורא. מה אומר רב החובל ליונה? רואים את זה ביום כיפור במנחה, דיברנו על זה גם שבר ביום רביעי. מה הוא אומר לו? בן אדם, מה לך? נרדם. מה ניסה לעשות יונה? לברוח מאיפה? לברוח מהקדוש ברוך הוא. אי אפשר לברוח מהבורא. אם היינו מאמינים שאי אפשר לברוח מהבורא, ומבינים ומפנימים את זה, היינו מקצרים תהליכים. רק אנחנו חושבים כאילו מה? כאילו אפשר לברוח. עכשיו, מוריי ורבותיי, אם זה ככה, אנחנו נראה פה גברה מאוד מאוד מעניינת. על רבי יוחנן בן זכאי. רבי יוחנן בן זכאי, אתם יודעים איך הוא יוצא מירושלים? בארון הוא יוצא מירושלים, נכון? שמעתם על רבי יוחנן בן זכאי? היה, יצא בארון מתים. הוא מגיע לקיסר, מה הוא אומר לקיסר? מה הוא אומר לקיסר כשהוא מגיע? יואל, מה הוא אומר לקיסר? כמעט עליאטה, כשהוא הגיע לשם, אמר, שלום עליך המלכה, שלום עליך המלכה. שלום עליך המלך, שלום עליך המלך. מה אומר לו המלך? הוא היה מלך הבן אדם הזה שמה? הוא לא היה מלך. הוא היה רבתקל או משהו כזה, והוא באותו רגע שהוא מגיע, הוא מקבל איגרת שהוא הופך להיות מלך. אז הוא אומר לו, אמר לה מיכאל, טרקת לה. אני צריך להרוג אותך משתי טעמים. פעמיים אתה צריך למות, למה? חדה דלב מלכה נה וקקרית לי מלכה. דבר ראשון, אני לא מלך ואתה קראת לי מלך. מי שקורא למישהו שהוא לא מלך מלך, הוא מורד במלכות. ותו, דבר שני, אי מלכה אנה, עדאיתנה מי לא אהבתית לגביי. אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? שתי פעמים צריך להבטל. דבר ראשון, אני לא מת, אני לא מלך. בוא נגיד שאני מלך. איפה היית עד עכשיו? אז מה הוא עונה לו? הוא עונה לו, תדע לך, לגבי מה שאמרת שאתה לא מלך, הנה אתה תכף תהיה מלך. למה? כי אם ירושלים נופלת בידיים שלך, ירושלים לא נופלת בידי מישהו פרייר. ירושלים זה דבר גדול שכתוב באדיר ייפול ואין אדיר אל המלך. שירושלים תיפול דווקא בימי המלך. אז אם ירושלים נופלת בידיך, הרי הוא יצא חוצה וביקשה שתיבד עם החכמיה, הוא נכנע. אז הוא אומר, אם ירושלים תיפול בידיך, ברור שאתה מלך. ולכן, ובדיוק תכף מגיע שליח ואומר לו, תשמע, כי שר מת, אתה מתמנה להיות מלך.
ולגבי השאלה השנייה, אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? מה הוא אומר לו? הביריונים, כן? דעית בנוש וקינן, הביריונים מירושלים, היית מחלוקת שם בין הימנים לשמאלנים, האם ללכת ולעשות הסכם שלום, הסכם קנייה או לא? והביריונים לא נתנו לצאת מירושלים, לכן איך רבי יוחנן בן זכאי יצא? בארון של מתים. ודרך כלל הלווים לא עושים חיים, לראות רבי יוחנן לא חי, אמרו, תשמע, זה רבי יוחנן לא, לא מיתים, אז לא נעצו אותו פעם, ולכן הוא יצא ככה חי. רבי יוחנן יוצא בארון של מתים מירושלים. הוא אומר, לגבי השאלה השנייה, הוא אומר, אתה שאתה לא מלך, תכף אתה תראה שאתה מלך. ואם אתה שואל, אם אני מלך, איפה הייתי עד עכשיו? הביריונים שבאנו לא נתנו לנו לבוא. אומר מרן הרב חרלאפ, יגיע ראש השנה, ואנחנו נזעק, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, נמליך אותו. מה הסכנה שיש? שהמלך יגיד לו כזה דבר, שימו לב, אתה צריך לשמוע את המילים שלו, שהוא יבוא ויגיד לו ככה, שנגיד את זה בלשוננו, כשיגיע יום הכתרת המלך, ומה נענה אנחנו כשיגיע יום הכתרת המלך וישאלו לנו? דבר ראשון, אני לא מלך. היינו שמעולם לא נכנעת מהדר וממותו, שתוכל לומר על עצמך שאינך מקבל את עול מלכותו יתברך, ואתה מכתירו למלך. ואפילו אם תבוא התשובה מאיתנו, שאנחנו עכשיו נכנעים ומקבלים עליו את המלכות. מכל מקום, אם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? ועל זו לא נוכל להשיב תשובת רבי יוחנן בן זכאי, שהביריונים, אלא מה אנחנו צריך להגיד שאנחנו היינו הביריונים? ואיזה פנים ניסה אז, גם אם יעלה בידינו להתגבר ביום הדין? ועל כן חובה הקדושה היא להתכונן בעוד מועד. שימו לב, מה העונש הכי גדול שהאדם יכול לקבל בראש השנה? חוץ מזה שאנחנו נעשה עוד שיעורים שבוע הבא, עוד עוד שבועיים. מה הדין שבדיוק קורה בראש השנה? אבל עכשיו, בשלב שלנו, נבוא נגיד לקדוש ברוך הוא, אתה הוא המלך. מה קדוש ברוך הוא אמר לנו? שנייה. קודם כל אני לא מלך. מה אתה אומר שאני מלך? איפה היית שחרית אתמול ושלשום ולפני שבועיים ולשון הרע ושמירת אוזניים ושמירת עיניים? מה אתה מדבר? מלך, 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 מלך. אתה לא מתנהג כאילו אני מלך. ואם אני מלך, איפה היית עד עכשיו? איפה היית עד עכשיו? עכשיו נזכר? כנראה שאני לא מלך. או, אז העבודה שלנו בחודש אלול היא להתחיל מה? לשמוע, להתכונן ולהבין שכל מעשה שאנחנו עושים הוא מכריע את השאלה האם אנחנו חיים שהקדוש ברוך הוא מלך או שמה? או שהוא לא מלך. זה עבודה ענקית, זה סגולת חודש אלול שאנחנו מרחים אשר כי תשאלנו במה, במה, במצוותה וטבענו מה? לשמוע כל שופר. כי מה זה לשמוע? לשמוע זה להבין מה ההשפעה של כל מעשה שלנו, שכל מעשה של מצווה מדביק אותנו לבורא, וכל מעשה של עבירה מה? מרחיק אותנו. וכל עבירה שאנחנו עושים זה כמו לאכול אוכל מקולקל, שזה לא בגלל שאחרי זה רוצים לצאת לך עונשים. אוכל מקולקל כואב את הבטן. כשאנחנו מתרחקים מהבורא, אנחנו, הנשמה כואב לה. אבל אני לא מרגיש, אני לא מרגיש שאני בתרדמה. ולכן מביאים לנו שעון מעורר. מה זה השופר? תתעורר! תתעורר! אל תפספס! מוריי ורבותיי, יש סליחות פה בישיבה ברבע לשבע, אני מזמין את כולם, כל אחד שיכול לעשות מאמץ. עם ישראל זקוק לתפילות שלנו. איך בן אדם לא קם לסליחות? אני אומר גם את זה על עצמי, לפעמים שקשה לי, למרות שאני אשכנזי, אז יש לי פטור כללי מלמעלה, חופף עליי, עד שזה יהיה. אבל מצד האמת, זה מתנה, אפשר להרוויח. אם בן אדם היה מרגיש, אם בן אדם היה מבין את ההשפעה של סליחות עליו, ועל הקשר שלו לבורא בכל השנה הקרובה, והיה מבין שאין דבר יותר מרושר מאשר להיות בקשר עם בורא עולם. אני אומר לך, תשמע, מחר יש לך פגישה עם שר האוצר, אפשר לסדר פה תקציבים. בן אדם לא היה מגיע? היו קובעים לו צוות חמש, לא ברבע לשבוע, היה רץ. למה? אחי, זה תכלס, תקציבים, תכלס, כן? מוריי ורבותיי, רוחניות זה תכלס, רוחניות זה תכלס, וזה מה שצריך להבין. זה מה שמלמד אותנו השופר, שרוחניות זה תכלס, שקרבת השם זה תכלס, ושבסופו של דבר הנשמה תחזור לקרום מחצבתה, השאלה רק כמה היא תתרחק בדרך וכמה היא תפסיד בדרך. זה ה... אם היה אפשר לברוח, היית אומר, אולי נבחר לברוח, אבל אי אפשר לברוח,
מובטחים ישראל על התשובה, בסוף, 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 הנשמה תחזור לקרום מחצבתה. אז חבל לעבור כל כך הרבה איסורים בדרך. וזה עבודה, זה העבודה שלנו. אז אם מה שאנחנו למדנו פה, מוריי ורבותיי, הרי בואו נקרא את הרמב״ם, אף על פי שתקיעת השופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו, כלומר, הוא ישני משנתכם, ונרדמים עקיצו מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם, וחזרו בתשובה, וזכרו בורכם. אלו השוכחים את האמת באבלי הזמן, ושוגעים כל שנתם באבל וריק, אשר לא יועיל ולא יציל. הביטו לנפשות איכם, עטיבו דרכיכם ועליכם, ויעזוב כל אחד מכם דרכו רעה, ומחשבתו אשר לא טובה. לפיכך צריך כל אדם שירת עצמו כל השנה, כאילו חציו זכאי וחציו חייב. וכל העולם, חצי חצי, זה באמת ככה. כי כל מעשה שאתה עושה, אתה זוכה בקרבת השם, בהצטרפות להשם. וכל מעשה רך הלילה, אתה מתחתק וחבל. כי אין כמו קרבת השם. אם כן, אמרנו פה מוריי ורבותיי דבר חשוב. הנקודה המרכזית שאני רוצה שנזכור, אמרנו פה הרבה דברים בשיעור. אבל בתפיסת עולם שלנו, לדעת, זה לא שהקדוש ברוך הוא כשאתה עושה עבירה, הוא מחכה לך בפינה, חכה, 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 עשה עבירה, איזה מבוט אנחנו נותן לו בראש. חוץ מזה שיש עונש אחרי זה לפי הכללים, אבל בעיקר הדבר הוא שכשאתה עושה עבירה, העונש הכי גדול שאתה יכול לקבל על העבירה שלך, מה היא? העבירה עצמה. והשכר הכי גדול שאדם יכול לקבל על מצווה, זה המצווה עצמה, כי אין לך דבר יותר אמיתי, דבר יותר חי, יותר מאשר קרבת השם. כן, לך אמר ניבי, בקשו פנה, יתפניך השם, הבקש, ואנחנו בקשים, אל תסתר פניך ממני. אנחנו רוצים קרבת השם. אז אם אנחנו נפנים את זה, זה נפתח ל... איך אומרים? לצלוח את החיים האלה באושר ואושר עצוב, להבין ששכר מצווה, מה? מצווה, שנזכה, תהיו בריאים. אם אתה יכול לשלוח את זה לרב נחמיה.